שבת שלום, בוגרים יקרים. השבת בפרשת תולדות אנחנו נקרא על הרעב שהיה בארץ ישראל. ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם. וילך יצחק אל אבימלך מלך פלישתים גררה. וירא אליו השם, ויאמר אל תרד מצרימה שכון בארץ הזאת. שכון בארץ אשר אומר אליך, גור בארץ הזאת ויהיה עמך, ואברכך כי לך וזרעך אתן את כל הארצות האלה. יצחק אבינו עולה תמימה, לא יוצא לחוץ לארץ. לאבא, שמסתמל את הגבורה הישראלית, הנקיות הזאת שצריכה להישאר בארץ ישראל ולא לצאת, וכשהוא מגיע לגרר, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תתגלה אליו ואומר לו, שכון בארץ הזאת. שכון בארץ אשר אומר אליך. מה פירוש שכון בארץ הזאת? אל תרד מצרים הזה ברור, לא לצאת לחוץ לארץ. שכון בארץ הזאת, חז"ל שומעים בביטוי שכון, שני משמעויות. יש פה משמעות אחת של לא תעשה, ומשמעות אחת של עשה. שכון בארץ זה תפקיד של עשה שכונה בארץ. עשה שכונה בארץ ישראל, ככה אומר המדרש רבה. אבי נוטה, אבי זורע. זה פירוש אחד. כי פשוטו, שכון, שכונה, לבנות שכונה, לנטוע, לזרוע, בתים, מפעלים. אבל יש גם ביטוי שני. אומרים אותו גם כן, במדרש רבה, שכון בארץ, שכן את השכינה בארץ. זאת אומרת, שכון זה מלשון שכונה ומלשון שכינה. הפירוש הזה, שכונה ושכינה, לכאורה, אתה מסתכל מן הצד, יכול להיות סותר, לראות סותר. השכונה זה בניין, זה העולם הזה, זה שמיות, ושכינה זה דברים רוחניים. ויצחק אבינו שמצטווה שלא לצאת לחוץ לארץ ולהישאר בארץ ישראל על אף המצב הקשה, על הרעב, אבל כפי שהיה מותר לו מצד הדין, הוא מצווה בשני הדברים האלה ביחד. אם אתה בונה בארץ ישראל לשם שמיים, אז אתה משכין את השכינה בארץ ישראל. זה ברור ששני הדברים האלה מתאחדים. זה העבודה שלנו בארץ ישראל. השכונה בארץ ישראל יכולה להיות שכינה, זה תלוי בנו. הבניין והנטייה בארץ ישראל הם באים כדי לשכן את השכינה. כשיש בניין גשמי, זה הכלי לגילוי השכינה בארץ ישראל. בלי הבניין הגשמי, אין את הבסיס הזה להשכת השכינה. כמו שעל הגוף היהודי חל הנשמה, אבל בלי הגוף, איפה תשכון הנשמה? שמה באוויר? לא. אז הגוף הזה הוא גוף קדוש. כמו שהתרגלנו להבין שיש גוף ישראלי קדוש, אנחנו מתרגלים להבין שיש ארץ קדושה, יש שכונה, יש נטיעה, יש בנייה. עניינה של השכינה זה להתגלות בחיים. אז השכינה חיה בתוך הבניין הזה. הקדושה ממלאת מציאות, ממלאת את המציאות כולה, את כל הבניינים, את כל המפעלים שאנחנו פה בונים בארץ ישראל, כולם מבחינת הציווי הזה שכון בארץ, הציווי הכפול, מה שחז"ל לומדים שזה כפול. האמת שגם בפרשה הקודמת, כשיצחק אבינו, חז"ל מספרים שהוא תיקן תפילת מנחה על הפסוק ויפה יצחק לסוח, לסוח ולשון תפילה, אז המדרש מתאר שהוא יוצא לפנות ערב, ורבקה רואה אותו, שואלת את אליעזר, מי זה, כל כך מתרגשת, מי זה האיש הזה, ונופלת מעל הגמל, היא ראתה אדם גדול לפניה. ממה היא התרשמה? מהאורך של התפילה, מה הוא היה נראה כמו מלאך. יצחק היה דבק בקדוש ברוך הוא, ומזה רבקה התרגשה מאוד. זה פירוש אחד בחז"ל. אבל הרשב"ם, שהוא מפרש ויצא יצחק לסוח בשדה, הוא מסביר את זה מלשון שיחים, לטעת אילנות, בכל שיח השדה. וגם פה אנחנו רואים שעל אותו ביטוי באמת, היא ראתה ויצחק את שני הדברים האלה. הוא גם היה עסוק בנטיית האילנות, כל שיח לסוח בשדה. אבל באותה מידה הוא גם התפלל מנחה ותיקן לנו, והיה דבוק בקדוש ברוך הוא. אצל יצחק הדברים היו מחוברים, השכונה והשכינה, השיחה והשיח. השיחה לבורא עולם והשיח לטוע, שיח בשדה. זה היה אצלו ביחד. זה סיפור על הרב קוק, שנתנו לו לטוע עץ למושבה, היום זה עוד השרון, אז היא נקרא מגדיאל.
ראו אותו איך כולו אש קודש, היה ברעדת קודש, הפנים שלו היו כמו לפיד, הוא לא לקח אפילו את המעבר, הוא פשוט בידיים נטע את העץ, חפר בו ונטע את העץ. ומי שעמד מהצד, העיד שזה ממש כמו שהוא היה קורא קריאת שמע, היה בדבקות אלוקית. זה ממש ללכת בדרכו של הקדוש ברוך הוא, להתעסק במטע ארץ ישראל. אחרי השם אלוקיכם תלכו, איך אדם יכול, בשר ודם יכול לעלות על ליבו להידבק בשכינה, אלא זה להתעסק במה שהקדוש ברוך הוא מתעסק. וכתוב שוויתה השם אלוקים גם בעדן. בעדן, גם בעדן זה בארץ ישראל. הוא התעסק בנטיעה. נטיעה, נטיעה של ממשית, בניין, בניין הגשמי של הארץ, ובעזרת השם גם נטיעה רוחנית, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, בשכינה, בבית המקדש, לחבר בעזרת השם את השכונה והשכינה במהרה בימינו, אמן. שבת שלום.